רובנו בדרך כלל משתמשים בפילטר המובנה של אקסל כדי לפלטר עמודות. דרך יותר קלה שאני ממליץ עליה היא פשוט להפוך את הנתונים לטבלה. אני אלחץ על Ctrl+T. ברגע שאני הופך לטבלה אני יכול לשנות את הסטייל או לבטל אותו כדי להחזיר את הטבלה לבדיוק איך שנראתה מקודם, ובטייבל דיזיין אני אלחץ על Insert Slicer. עכשיו אני יכול לבחור עמודה אחת או יותר שעליה אני רוצה לייצר את הסלייסר שלי, ועכשיו יש לי פילטר ויזואלי שמאפשר לי בעצם לפלטר את כל הטבלה בלחיצת כפתור. אני יכול גם לבחור כמה קטגוריות באמצעות קונטרול, ולאפס את הפילטר מפה. הפאנל הזה הוא צף, אז אני יכול למקם אותו איפה שאני רוצה, וגם לעצב אותו באמצעות טאב סלייסר. אם הטיפ הזה עזר לכם, תנו לייק, אתם מוזמנים לעקוב אחרי דאטה פוינט לעוד טיפים בסגנון.